פרשת פנחס. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. אחת הפרשיות שגרמו לעם ישראל זעזוע חמור, 40 שנה במדבר, יציאת מצרים, קריעת ים סוף, מתן תורה, את הכל עברו. 40 שנה במדבר אוכלים את המן, שותים בירה של מרים על עני כבוד, עם הנבחר, לפני שרוצים לבוא להיכנס לארץ. מה לא עברו עם ישראל במדבר? יחזיקו מעמד כנגד כולם, נגד פאו, נגד עמלק, והשם של ישראל זרח בעולם כולו. בלעם ידע דבר אחד, וזה הסוד שגילה אותו לאומות העולם. אמר בלעם לבלק מלך מואב, שפחד מעם ישראל, דע לך, העם הזה מוגן, העם הזה יש לו חוסן עצמי, אי אפשר לפגוע בו כמלוא הנימה. למה? כי הם מחוברים לקדוש ברוך הוא. השם אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. אמר בלעם, יש דבר אחד שתוכל להכריע את העם הזה ולמשול עליו. במה הוא? אמר לו בלעם את העצה שלו המפורסמת. כך אמר בלעם. בלעם כתוב מפורש, זה העצה שנתן לבלק. והוא אמר לו, אלוהיהם של אלו שונא זימה. בורא עולם בראת העולם. בעולם זה חסד, בעולם זה אהבה. בעולם שונא? ביטוי להגיד את הביטוי של שונא? אמר לו, כן, יש מצב מסוים שהקדוש ברוך הוא, כמה שואל רחום וחנון, ערך הפיים, מה הוא שונא? שונא זימה. דהיינו, אם תצליח להכשיל את עם ישראל בזימה, בעריות, תדע לך שבורא עולם יעזב אותם, כאן תצליח. וכך היה. ואז, כמו שהתורה מספרת, וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. אומר רוחאים הקדוש, מה זה נקרא בשיטים? ישבו להסתובב. וישב ישראל, יש זמן, עושים טיולים. אם יש לאדם זמן להסתובב, מה, אין לך תעסוקה לעסוק בה, רק אתה פנוי להובלה? יצר הרע מחכה לרגע שתיתן לו את הכניסה שצריך להכשיל אותך. וישב ישראל בשיטים, יושבים, וחל העם. מה זה שיטים? לשוט. היום שתים בספינות פאר, טיולים לחוץ לארץ, כל המסביב האלה. אם יצר הרע רואה שיש לך זמן בשיטים, מה קרה? ויחל העם לזנות אל בנות מואב. זה המדרש שאומר בהרחבה מה שקרה. עמדו בחוץ סקנות כביכול. עומדות נשים סקנות. עוברים בחורים צעירים מעם ישראל, קדושים וטהורים. והזקנה אומרת לו, אתה הרי רוצה לבוא לארץ, נכון? אתם עם נבחר, עם מיוחד. תקנו לכם משהו, ארץ זבת חלב ודבש. קחו לכם איזה מין, כל מיני דברים שמוכרים. הוא רואה זקנה. אומר לעצמו, יצרה, היא כלום, תעמוד. עמד לבחור מהדוכנים, שם שעשה לו בחוץ. אומרת לו, הזקנה, נראה שאתה מבין טוב, בחור, אתה מבין בבדים.
אתה יש לך, אתה יודע, יש לך חוש המישוש. אתה מצליח טוב, הוא שומע, כן, נכון, נכון. יש לי סוג שלך יותר טוב, כנס בפנים. נכנס בפנים, ויוצא אותו שם סוג אחר לגמרי, יוצאת בחורה צעירה, ודיברה, והוא רואה אותה כבר שוכח מהבדים בכלל, ואז כתוב, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. רבותיי, לא רק זה. אמר להם בלעם, קודם כל, אל תיתנו להם לשתות יין, שלא ישוקורים, תוך שכרות אין עליהם תביעה. לא, קודם כל, שיעבדו עבודה זרה בשוב הדעת. ותקרן על העם, לזבחי אלוהיהן, עושים קורבן לעבודה זרה. ויוכל העם, וישתחוו לאלוהיהן. קודם כל, זבחי אלוהיהן. אחרי זה שתו. ויצמד ישראל לבעל פעור, ויחרף השם בישראל. עד כדי כך. חרון אף. חרון אף מבורא עולם על מעל שנכשלו בזימה. מתי? לפני שבאים לארץ. אגב, כתוב בספרים הקדושים. כל מה שקרה, זה דוגמה לעתיד לבוא. לפני שמשיח מגיע, כמו שעם ישראל, 40 שנה החזיקו מעמד. לפני שמשיח מגיע, מה תהיה מלחמה? באיזה נושא מיוחד? בעריות. תמתינו, תראו. לא. כשיש מצב של עריות, האדם כבר לא אדם. מאבד את כל הדעה שלו, את היישוב הדעת שלו. דבר אותו על בורא עולם. לכן זה לא עבירה פרט קטן. זה פגם במהות. ויחר אף השם בישראל. עד כדי כך. חרון אף. עד כדי כך. בתורה אומרת שמה עד כדי כך שכבר נהיה מגפה בעם ישראל, מגפה, השם מכה בהם, מכה בהם, מכה בהם, אחד לאחד. ומה קרה? תראו לאיפה זה הגיע. והנה איש מבני ישראל בא. איש מיוחד, פה לא כתוב השם שלו, לא מוזכר מה שמו, לא מוזכר. התורה מזכירה אותו אחר כך, יותר מאוחר. נשיא שבט שמעון מגיע. אמי מגיע, לא לבד, לא לבד. לידו, מלווה אותו אחת מיוחדת. מי הייתה? ויקרב אליו את המדיינית לעיני משה ולעיני כל עדת בני ישראל, והם בוכים פתח אוהל מועד. הוא לוקח אותה. נשיא שבט שמעון. את מי לוקח? את ביתו של בלק מלך מואב, גויה. בא למשה רבנו, אומר לו משה, זו אסורה ומותרת. אם היא אסורה, על פי הלכה, הרי אשתך ציפורה הייתה גם ביתו של יתרו. גם היא הייתה מדיינית ממדיין. אם היא אסורה לך מיתיר, היא מותרת, היא מותרת. רגע אחד לחשוב, נשיא שבט שמעון, איך הוא עושה את זה? נעמוד נקודה קטנה. כשיש לאדם תאוות, הוא לא רואה כלום. כשיש לו תאווה, מול העיניים שלו, הוא לא רואה כלום. והמה פוחים פתח אוהל מועד. כל עם ישראל. היא לבכות. למה לבכות? על מה בוכים? רש"י אומר, נתעלמה ממנו הלכה. משה רבנו! נתעלמה ממנו הלכה. והגעו כולם בבחייה. אמרו עם ישראל, רגע, משה רבנו מוניק שלנו. בא עגל, חטא העגל, עמד משה כנגד 60 ריבו, עמד בתקיפות, שנאמר, ויתחן עד אשר דק. בעגל ירד משה רבנו, שיבר את הלוחות, את העגל תחן, שרף. וכאן, רפו ידיו? למה? ואולי, ואולי להסביר נקודה קטנה, למה נתעלמה ממנו הלכה? כיוון שאלוהים של אלו שונא זימה, בורא עולם לא נמצא איתם ביחד, משה רבנו הורי המנהיג, אבן בורא עולם, איך ההלכה תתבצע? איך? אבל כתוב, ולמה? כדי שיבוא פנחס ויטול תרוי לו, מגיע פנחס, יהודי ככל עם ישראל, לא בחור מבוגר,
לא מיוחד, פנחס בן עזר בן אהרון הכהן. עומד משה רבנו ומשה לא מגיב כלום. וירא פנחס בן עזר בן אהרון הכהן, מה ראה? ראה מעשה ונזכר בהלכה. מה כתוב בהלכה? איזה הלכה כתוב? כתוב הבועל ארמית שבועל גויה קנאים פוגעים בו. עומד פנחס לפני משה רבנו ומכה את המדיינית. ואז מה קרה? כתוב וכך אומר בידו, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה ויתקור את שניהם, את איש ישראל ואת האישה אל קובתה, ותעצר המגפה מעל בני ישראל. כמה מתו במגפה היא? 24,000. 24,000 מתו, אבל פנחס עצר את המגפה. הוא עשה פעולה. אגב, פה רואים דבר מאוד מעניין. פנחס לא אמר משה רבנו פה נמצא, נמצאים אחרים לפניי, גדולי העולם, לא אכפת לי. למה? יש הרי כתוב שאסור לאדם להורות הלכה בפני רבו. יש לך פה רב, אל תאמר הלכה לפני הרב. אבל כל זה כשזה הלכה, כשיש חילול שם שמיים, כשמתחלל שמו יתברך, כשהפגיעה היא בבורא העולם, כתוב במקום שיש חילול השם, לא חולקים כבוד לרב. בא פנחס, דקר אותם בחרב. כתוב בסוף בתהילים, ויעמוד פנחס ויפלל, יתפלל לבורא העולם, תראה, אמר לו, בעד אנשים אלה ימותו ככה מעם ישראל, ותעצר המגפה. פעולה אדירה עשה פנחס. איך התורה התייחסה למעשה הזה? התורה אומרת, פנחס בן עזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל. היה כבר חמה, כעס. בקנאו את קנאתי בתוכם ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור מה שכר שהוא קיבל, הנה נותן את בריתי שלום, בריתי שלום, אמרו חכמנו, פנחס נשאר חי לעולם, פנחס אליהו הנביא, פנחס נהיה כהן. למעשה פנחס לא התכהן, נהיה כהן דבר חדש. רבותם רוחם הקדוש, שימו לב טוב. פנחס, התורה אומרת, בן עזר בן אהרון הכהן. יחסו את פנחס לאהרון הכהן. מה שכותב, למה? היו מבזים אותו השבטים. הנה אתה, מבזים אותו. אומרים כולם, הראיתם בן פוטי זה. מה זה פוטי זה? שפיתם אבי אמו. אבי אמו זה היה יתרו. פיתם עגלים לעבודת, הרי אלעזר נשא את בת יתרו. פנחס בן אלעזר, מי האמא שלו? ביתו של יתרו. אמרו, הסבא שלו פיתם עגלים לעבודה זרה. והוא הולך, הורג נשיא בישראל. אגב, למה ביזו אותו? מה, הציל אותם. לגמרי, על מה מבזים אותו? מוריי ורבותיי, בואו נראה מה פעולה אחת של אדם יכולה ליצור מצב. איפה זה יכול להגיע? מאורחיים הקדוש. כאן כתוב פנחס בן עזר בן אהרון הכהן. למה נאמר אהרון במילה פנחס במעשה שלו? אהרון הכהן היה סבא שלו. כתוב בחטא העגל שמשה היה בשמיים ובינתיים פה חטאו בעגל. באו לאהרון הכהן. אהרון, משה לא מגיע, אמר להם אהרון הכהן, התפרקו נזמי הזהב, תביאו את הזהב שלכם, זרק את הזהב ולעשה עגל. אהרון הכהן נפטר מהעולם. בשמיים היה עליו תביעה קטנה. אהרון, אתה היית שייך באיזה נקודה קטנה לחטא העגל, לא עצרת באדם. נגרם נזק לעם ישראל, נזק בלתי הפיך. אז אהרון הכהן עדיין היה לו פגם בשמיים על הפעולה של העגל.
בא הנכד פנחס, כשהצליח לעצור את המגפה, עשה קידוש שם שמיים, בני ישראל לא חיליתי את בני ישראל בקינתי, הכיליון נעצר. מה פנחס חיפר על העם שנמצא עכשיו, וגם חיפר על הסבא אהרון הכהן? עכשיו אהרון הכהן בשמיים עומד והושלם, והושלם לגמרי על ידי פרוש הנכד. הקשר בין הנכד לסבא, פעולה אחת. לא רק זה, הזוהר כותב, מה זה בן אהרון הכהן? הזוהר כותב, הלא היו שתי בנים לאהרון הכהן שנפטרו, נדב ואביהו, נפטרו גם כן, נפטרו צעירים, הקריבו אש זרה, הקריבו אש זרה, הנשמות שלהם היו עדיין לא מתוקנות. פנחס כשעשה מצווה לשם שמיים, אז גם נדב ואביהו התעברו בו. יש מושג שהנשמות מתעברות במצווה שעושים אותה, לכן הוא נקרא בן אהרון הכהן, כי נדב ואביהו הם בנים של אהרון הכהן. פעולה אחת של אדם שעושה, איפה הוא מחפר, איפה זה מגיע. מאוד מעניין. ונעמיק עוד טיפה קטנה, הכוח הזה של פעולה לעשות, איך אני יוצר מצב שאני יכול לומר זה מעשה מושלם? איך? הרבה אנשים עושים מצוות, מתפללים, מניחים תפילין, וגם עושים מצוות לשם שמיים. כולם עושים לשם שמיים. מה המודד, מה הפנימי, שהאדם שידע שהוא עושה את המצווה רק לשמו יתברך, בלי פניות? אומר אור החיים הקדוש, כדי לדעת כמה דברים, תראו, בקנאו את קנאתי בתוכם, דקדק לומר, קנאתי, גם אמר בתוכם, בא לתת כוח המשיג בו השבת חמה, איך אפשר להוריד כעס מעם ישראל, ואמר שהייתה באמצעות שלושה דברים, שלושה תנאים לגלות את מעשה שלמות האדם. הראשון, כולם רוצים ששמע, כולם אני מוכן, בדי, דוגמה, צדקות, כולם עושים צדקות, כולם עושים להתפללו, אבל מי עושה את זה? מה אתה רוצה? הראשון, שכינה בכבודו ובעצמו, לא של האחרים. לכו אתם ואני יושב במשרד עם מזגן וכוס קפה, ואתם תעשו לשם שמיים. לא, לא, לא. רבותיי, מי שמקנה לאלוהיו, פעם מישהו אמר, יש כינוי באישה סוטה, נכון? אישה סוטה, בעלה מקנה בה. למה אתה מקנה בה? כי היא אשתך, כואב לך. אם זה שלך ושלך, אתה מקנה. למה היא לא שלמה? אם אישה זרה, לא אכפת לך מה שקורה בחוץ. קנאה זה מראה שאתה לך, זה אישי שלך, חלק הבשר שלך. דבר ראשון, לשם שמיים, קינא בכבודו בעצמו, וסיכן בעצמו כמו בדבריהם. זה כתוב, בקנאו. הרבה עושים מצוות. איך? יש לי שליחים שעושים בשבילי. למה שאתה אוכל, אתה לא אומר שהשני יאכל בשבילך? אין שליח לאכילה, אה? זה גוף שלך. למצוא, אני שולח שיעשו. ומה אתה עושה? בעצמך אתה עושה. תלך תסתכל עם סכנה, לא כשטוב לך. דבר שני, אומר החיים הקדוש, שהייתה קנאה בשביל כבודי לבד, לא לאמצעות שום דבר זולתו. שהאדם יעשה את הפעולה וידע מול עיניי רק קידוש שם שמיים. והוא אומר, וזוהי מצווה שלמה אשר יתרצה השם בה יותר מכל אשר יעשה האדם. מאור החיים הקדוש,
ואם אדם עושה לשם שמיים מצווה אחת אפילו, זוהי מצווה שלמה, אשר יתרצה השם בה יותר מכל אשר יעשה אדם. כל מה שתעשה בכמות, תעשה מצוות בכמות, אין סוף, אלף מצוות. אבל אם זה לא לשם השם בלבד, השם לא מתרצה בה. מצווה אחת לשמו יתברך. זה כתוב, בקנו את קנאתי, בקנו זו בעצמו, קנאתי שלי. אתם יודעים כמה הדבר הזה עמוק, עמוק, שהאדם עושה את הפעולה לשמו יתברך? השאלה היא עצומה. התביעה הייתה על עם ישראל, נכון? הם חטאו, חטאו חטא היום ונורא. פנחס עושה פעולה, איך זה מחפר להם? מה פתאום פעולה שלא מחפרת עליהם? הם לא עשו כלום, לא חיפרו בשום דבר, בחו לבד, אז מה? מה הם עשו שיחפר להם? אז הוא עשה מצווה כאדם פרטי, איך זה חיפר להם? פנחס ראה, אני לא רואה את הפגם בעם ישראל, פגם שיתחלל שם שמיים. בורא העולם, הבאת להם את המן, בעירה של מרים, ענה כבוד, עושים עבירות, לא מה שהם עשו, זה פגם בכבוד השם. אני עכשיו עושה פעולה בשביל להחזיר כבוד שמיים, זה לא שלחות של עם ישראל, אני שליח של בורא העולם כמו יכול, לכן זה חיפר להם. כי אם פנחס היה מערב דבר אחר, היה חסר במעשה שלו לכפר עליהם. מי שמעמיק טוב בדברים. ודבר שני, שלישי, שלא הייתה פעולה שעשה נעלמת מעיני אדם. לא עשה בזה מקום שורים אותו. אלא קידש השם בתוך קהל ועדה. זה כתוב בתוכם. בקנאו את קנאתי בתוכם. הרבה אנשים מוכנים לעשות, לקדש שם שמיים. אבל איפה לקדש? בבית, בהצנע. למה אתה מתבייש במה שאתה נראה כיהודי עם כיפה או ציציות? מה? איפה זה? איפה הבתוכם? הבתוכם הזה? זה פלא גדול. זה גם חלק מגלה כמה אהבת השם יש לך. אהבת השם יש לך. פעם סיפרו על מה זה נקרא לשם שמיים. היה פעם איזה ראש שיבה גדול. ראש שיבה גדול, מפורסם. שתה לו ישיבה מאוד נפלאה. אלף תלמידים לומדים ביום, בצהריים, בערב. יום אחד, היה לו חבר שלו, גם ראש שיבה. יש לו ישיבה מקום אחר, גם עם תלמידים. הוא בא ביקר אותו, עשו ביקורת ביניהם. יש לו במשרד. כעבור שעה דיבור דברי תורה, יוצאים למטה, בואו נראה את האולם של הישיבה, איזה אולם מפואר. רואים תלמידים לומדים בהתלהבות, באיזה חשק. הרב נורא שמח, תהי לרקוד מרוב שמחה. תהי לרקוד. הוא אומר, אתה רואה, ברוך השם. בשביל שהם לומדים בהתמדה, התחיל לרקוד הרב מרוב שמחה. כולם דיברו עליו, אתה רואה? איזה אהבת תורה יש לו? הראש שיבה הזה רוקד, כשהוא רואה לומדים תורה הוא שמח, הוא רוקד. הראש שיבה השני אמר, תראו, גם לי יש ישיבה שלומדים עכשיו, עבר לכביש. שבוא לישיבה שלי לבקר, יראה שלומדים. אם גם אצלי הוא ירקוד משמחה, סימן שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא באמת. אם הוא רוקד אצלו, הוא רוקד בישיבה שלו, הוא רוקד בשביל השלו. שיבוא אליי ויראה לומדים וירקוד. שם אני אראה את הישב שמיים שלו. יראת השם תהורה, אם היא תהורה, עומדת לעד. ונעמיק יותר מכך. איך קיבל פנחס את הכוח לשם שמיים? איך קיבל? מאוד מעניין, מאוד מעניין. אתם יודעים, האבות זה אברהם, יצחק ויעקב. אברהם זה חסד, יצחק זה גבורה, יעקב תפארת. גבורה זה להתגבר. יצחק אבינו הוא סמל הגבורה. יצחק זה גבורה. זאת אומרת, הלך לעקדה. אדם בן 37, בן 37 הולך לעקדה. איך הלך לעקדה? בתוך שירה כתוב, אברהם יגל יצחק ירנן, הלך מסר נפשו לשם שמיים. זה גבורה.
גבורה הוא לא רואה אף אחד חוץ מאשר הקדוש ברוך הוא. זה המצווה שלי, אין לי כלום. כתוב שלעתיד לבוא, עתיד לבוא, כבר מסכת שבת אומרת שעם ישראל חטאו, עשו חטאים. עובד אברהם אבינו, אומר לו בורא עולם, בניך חטאו, מה לעשות? בניך חטאו, אומר השם לאברהם. אמר לו, אם חטאו, שימחו. בא ליעקב, אמר לו, בניך חטאו. אמר לו, מה אני יכול לעשות? חטאו, שיסבלו. אמר בורא עולם, אין סיכויים, לא בסבא, באברהם, לא בניך ביעקב. בא ליצחק. תגמרה אומרת. אמר לו, יצחק, בניך חטאו. אמר לו, רגע אחד, מה זה? מה זה בניך? מה זה? מה? זה בניי ולא בניך? קודם כל, אל תגיד בניך. זה בנים שלך גם כן. טוב, טוב, בסדר, בסדר. אמר לו, יצחק, תחיל לדבר, בגבורה. הוא תגיד לי, ריבון של עולם, מה אתה רוצה לעשות להם? הם חטאו? אין להם זכות קיום. אמר לו, בוא נעשה חשבון. כמה שנים אדם חי? 70 שנה, פסוק בתהילים. אגב, למה אדם חי 70 שנה? מה הסיבה של 70 שנה? ימי שזנו בהם 70 שנה. למה 70 שנה? יש לאדם שלוש שותפים. כל אדם שבא לעולם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. שתי שותפים. הרי אביו ואמו בבורא עולם, זה נשמה. אב, גימטריה שלוש, א' ב'. אם, זה א' מ', זה 41. יחד כמה זה? 41, 43, 44. זה דם. מה זה המילה אדם? א' בורא עולם, ד' מ' זה אב ואם, דם. אז דם זה אב ואם. קדוש ברוך הוא, שתבח שמו לעד, י' כ' ו' כ' 26. אם נצטרף 44 ו-26, כמה זה? 70. ימי שנותנו בהם 70 שנה. מה זה נקרא בהם? מה זה בהם? ב' ה' מ' לרמוז לנו, ב' אב נגמר באות ב', אות האחרונה היא ב' אב, אם נגמרת באות מ', שם השם נגמר באות ה', בהם ב' ה' מ', אב הם הקדוש ברוך הוא 70 שנה. אמר לו, יצחק הלאה, האדם חי 70 שנה, עד גיל 20 לא דנים בשמיים. ככה כתוב בגמרא, בשמיים מגיל 20 הוא מתפתח, נעוד 20 שנה, נשאר 50 שנה. כל הזמן חוטאים? עבירות? מה? אין הפסקות באמצע? אוכלים, שותים חצי מהחיים, יושנים, מינימום חצי מהחיים, לא יותר. נוריד 25 שנה, אמר לו יצחק, על אכילה, שתייה וכו'. שר 25. אמר לו, 25 שנה, לא צריכים גם כן דברים אחרים, מתרחץ, שירותים, נוריד. נשאר 12 וחצי. בסדר בחשבון. אמר לו, בשביל עולם, פלגה עליי, פלגה עליך. חצי חצי בוא נעשה. בוא ניקח. את החובות עלינו. אם הכל עליי, אני הערב שלה של הבנים שלי. תזכור בעקידה שהייתי שם, אני היחידי שמסרתי את צוואר שלי בשביל בורא עולם. השם שמע ככה, צחק ויצחק, צחק השם, ואז חיפר להם. יש פסוק בנביאים. אמרנו, יקירנו, סולדנו, יצחק אבינו אתה. לכן אמרנו פעם, שבפסח לוקחים שלוש מצות. הראשונה זה אברהם, יצחק ויעקב, נכון? את האמצעית חוצים לשתיים. למה לשתיים? כנגד יצחק. כנגד שהוא אמר, פלגה עליי, פלגה עליך חצי חצי, כדי לחפר להם. זה הטעם שחוצים את האמצעית לשתיים, שתי חלקים. אז רבותיי, יצחק הוא שהצליח להביא לעם ישראל את החרון אף, את הדינים נוריד, נכון? יצחק בגימטריה י' צדיק ח' קוף זה 208. פנחס בגימטריה 208 יצחק בדיוק. פנחס לקח את המידה של הגבורה של יצחק. וכתוב בספרים הקדושים. אליהו הנביא זה פנחס. אליהו הנביא היה לו כמה סימנים. אחד הסימנים שלו. ואזור אור אזור במותנה. והיה לו מין אזור של אור. ככה הולך. הולך עם אזור של אור, אליהו הנביא הולך ככה כל הזמן. הכירו אותו. איזה אור זה? אמרו חכמנו, מהאיל של יצחק אבינו. האור של האיל נשאר, ואליהו לקח אותו עליו כל הזמן. רואים שיצחק, יצחק, אבינו, הגבורה,
זה עמד עם ישראל, כמו שפנחס עשה מעטה של גבורה וחיפר על עם ישראל. שולחן ערוך, דבר ראשון, כתוב בהלכה שהאדם לא ישים לב ולא יראה מן המלעיגים עליו. מה זה מלעיגים עליו? אם אין אדם קו בחיים, דרך בחיים, אם אדם עושה חשבון, מה זה יגיד, מה זה יאמר, מה... אדוני, הוא לא יגמור אף פעם, לא יתקדם. מה יגידו אחרים, השכנים, הדודים? מה אכפת לך? אם פנחס מתחשב בעוד גורם צדיק, לא היה שום דבר, כלום. לכן אמרנו פעם, כמו שעשה מצד מושלמת, מה פנחס הרי אליהו הנביא, נכון? וכתוב שבכל ברית מילה, אליהו שם נמצא. למה דווקא בא בברית מילה? למה ברית מילה מגיע? כל ברית נמצא. לא בדבר אחר, שיבוא חזן לניח תפילין, דעה מפשחרית. ברית מילה זה מצווה מושלמת, דהיינו. התינוק, הוא לא מתנגד, זה עושה בשלמות, תינוק. האבא מוכן לעשות ברית לבן של ניתוח ובשמחה? ברית מילה זה מצווה של שלמות. שלמות לשם בורא עולם לבד, רק שלך יתברך. לכן פנחס זה אליהו. פנחס עשה מצווה מושלמת. מה הוא מקבל? מצווה? שוב פעם מצווה מושלמת. ונעמיק טיפה בדברים. השיב את חמתי מעל בני ישראל. מה פירוש השיב את חמתי מעל בני ישראל? פשטות, את הכעס, הוריד. מה זה בני ישראל? רבותיי, בני ישראל בלי קדושה אין להם כלום. לכן שימו לב טוב, אנחנו אומרים בתפילה, בכוונות, אנחנו אומרים תמיד, המחזיר שכינתו לציון. מחזיר את השכינה שלו לציון. מאוד מעניין, שכינה בגימטריה, שין, חף, יוד, נון, ה, 385. ציון בגימטריה, 156. שכינה עם ציון, יחד, זה 541 גימטריה ישראל בדיוק. מה זה ישראל? ישראל גימטריה, שכינה עם ציון. המחזיר שכינתו לציון. זה מילה ישראל, אתה מקבל. עכשיו, ציון גימטריה אמרנו 156 ציון. קנאה זה גם 156. כשעשו עם ישראל את החטא הזה, רבותיי, גמרנו, נשארנו בלי, נשארנו קו יכול בלי השכינה, בלי כלום, כלום. נשארנו בלי כלום. מה פנחס? הזה שהוא עשה קנאה ללוקיו, הביא את הקנאה ללוקיו. קנאה עם שכינה, גימטריה ישראל. השיב את חמתי מעל בני ישראל. הוא עשה את ישראל בשלמות. מה זה פעולה של אדם אחד? אומר רוחיים הקדוש, עוד פעם מתי? שהייתה קנאה בשביל כבודי לבד, לא לאמצעות שום דבר זולתו. וזוהי מצווה שלמה, אשר יתרצה השם בה, יותר מכל אשר יעשה האדם. אדם רואה את בורא עולם, לא רואה כלום, רק אליו. אין עוד מלבדו. מאוד מעניין, כתוב שחנה, אמא של שמואל הנביא, הרי הייתה עקרה, הייתה עקרה, ואישה בלי בנים, השם ירחם, זה לא פשוט, אין לה כלום בעולם. בצרתה הייתה פנינה, היה לה הרבה ילדים, והיא תמיד כאב לה, כאב לה, כאב לה. כתוב בגמרא, היא אמרה ככה, ריבונו של עולם, כל מה שבראת בעולם לא בראת דבר אחד לבטלה. בראת עיניים לראות, אוזניים לשמוע, פה לדבר, הכל בראת. איברים שלי כולם, בראת בהם תועלת. בראת לי דדיים להניק, תן לי בן להניק. למה נתן לי בן? שלא אין בטלה. השם שמע אותה. קיבלה את שמואל. אמרו המפרשים שאלה מאוד מעניינת. אם כן, כל אישה שיש לה בעיה בפריון, בעיה בילודה, תעמוד בתפילה, תגיד, הנה. כמו שחנה אמרה את הטקסט המיוחד הזה, כן? אין לי דבר לבטלה, תן לי גם בנים להניק. למה זה לא עוזר לשאר נשים? למה אצל חנה זה עזר? מה היא אמרה? לא בראת דבר אחד לבטלה. עיניים לראות, מה זה לראות? לא פגמתי בעיניים שלי. לא הסתכלתי במקום שאסור להסתכל עליו. פה לדבר, לא דיברתי לשון הרע. אוזניים לשמוע, לשון הרע לא לשמוע. למה אדם, אם הוא שומע שעון הרע, מה עליו לעשות? שים פקק. אם הוא לא יכול לשים פקק, הוא לא נעים לו, השם יצר באוזן, תנוח האוזן פה, זה מאוד רך, למה זה רך פה?
אפשר לקפל מיד ולסתום את האוזן, זה פקק נייד. שלא היית טענה, אין לי פקק? הנה, פה למטה פקק, אין עצור לך צמוד. זה גם לא כואב בכלל. זה בשביל זה. אין שום סיבה אחרת. לא לחשוב סיבות של עגילים. עגיל מוריד את הפקק למטה, פה עבור לסתום. היא אמרה, כל הגוף שלי כולו לשם שמיים. תקבלי בנים, תקבלי, אבל אם אחת פוגמת בריאה, דברים אחר, איך תקבל? אבל איך כתוב בנביא? ותתפלל על השם. חנה התפללה על השם. רבותיי, מה זה על השם? צריכים להגיד ותתפלל אל השם. מה זה על השם? והזדחתה בסוף לבן הזה. אמרה חנה ככה, ריבונו של עולם, כשיש צרה ליהודי, זה גם צרה לבורא עולם. אנחנו הרי בנים שלו, בנים שלו, נכון? כתוב פסוק, בכל צרותם לא צר. כשיש צרה לעם ישראל, יש צרה לקדוש ברוך הוא גם, כן הידוע, כמו אב ובן. אמרה חנה, ריבונו של עולם, לי יש לי צער היום, אין לי ילדים, יש לי צער היום ונורא. הצער שלי בוודאי, אתה גם מצטער על זה, נכון? בורא עולם. ככה אמרה לו. אני עכשיו לא רוצה שהצער שלי יכאב לי. כואב לי על הצער שלך בורא עולם. למה? אתה מצטער. ותתפלל על השם, על הצער שלו. לא התפלל אליו בשביל עצמה. ותתפלל על השם, צער השכינה, מיד זכתה לשמואל הנביא. אני צריך להסתכל תמיד, כל הזמן, אני עושה מעשים. כמה המעשים האלה הם לשם שמיים? אם זה לשם שמיים, זה מחפר, זה מתקן. אם זה מעשים, לא לשם שמיים, בפניות. פניות. היי, כמה שהם עושים, עושים כשרואים אותם? רבותיי, אברהם אבינו, עמד בעשרה ניסיונות. עשרה ניסיונות. בעקדה, סון העשירי. מה שם כתוב? אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה. מה זאת אומרת? עכשיו אני יודע אתה יראה אלוקים. עכשיו, רגע אחד. לפני כן לא יראה אלוקים. מה זה כל הניסיונות מסביב? רק בעשירי התורה מגלה? או, אברהם, יפה. אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה. עכשיו אני יודע. מה זה אתה ידעתי? הוא בעלי מוסר, דבר עצום. אדם יכול לעשות מעשים ותחשוב שהוא צדיק גדול. אבל השאלה, מה עומד מאחרי זה? אנשים רואים אותך מסביב, בפרסיה, רואים אותך, רואים אותך, אתה עושה את המצווה, גם הכל לבורא עולם, אבל יש פה כמה אחוזים שאנשים, אתה נדחף מכוח שאנשים רואים אותך. תהילה, ציבור, כן. גם נזרק אפשן האש, כשרואים אותך אתה מרגיש טוב, רואים אותך, יהיה לי פרסומת בעיתונות, דברו עליי. תשעה ניסיונות אברהם אבינו עמד בהם, אבל בפרסיה, כבר עם ועדה. בעקדה? איפה הוא היה? לבד על ההר, אף אחד לא ראה אותו. שמה כשאדם נמצא לבד, עושה את המצווה בשלמות, מהר במהירות, לוקח את יצחק אבינו, עוקד אותו, את המאכלת לוקח. אומר בו העולם, אתה נמצא פה לבד, לא רואים אותך, לא רואים אותך, אף אחד לא קבעך. ואתה עושה את זה לשם שמיים, זה מגלה. אתה ידעתי, כי יראה אלוהים אתה. אני אומר לעצמי, אנחנו מפלים קריאת שמע ערבית, שחרית, אומרים שמע ישראל בכל רם, תראו בתי כנסיות, שמע ישראל בשחרית, שמע ישראל, שם שם אחד, מכוונים. בערבית גם כן, אוהו, אומרים שמע ישראל, כזה בכוונה, נכון כולם? ברוך השם. כעבור שלוש שעות הולכים לישון, תוכל בבית שלו. יש עוד קריאת שמע, על המיטה. קריאת שמע על המיטה. איך שם אומרים את השמע ישראל? איך שם אומרים אותו? כמו שמתפללים בבית כנסת? השם אחד או שם? אם הוא אומר, חצי רדום, חצי על המיטה. למה שם אתה אומר את זה בצורה עקומה? מה, בורא עולם משתנה תוך שלוש שעות? מה השתנה? פה רואים אותי אחרים, יש ציבור שרואה אותי. שם לא רואים אותי. אותו הקדוש ברוך הוא שבבית כנסת נמצא בשמע ישראל, גם במיטה אותו אחד. לא השתנה, לא השתנה. אתה השתנה, אתה לא משתנה. לעולם יהיה אדם ירא שמיים, בסתר כבגלוי.
מצווה מושלמת, איך אתה עושה דברים שלא רואים אותך לשם השם. היה פעם ברמת גן, ביום הכיפורים מכרו, הרי הם נוהגים למכור ספרי כל נדרי, ספר כל נדרי, ספר מאוד חשוב, כל נדרי, ספר חשוב, קוראים אותו בהמון כסף, קוראים אותו, ככה הם מוכרים אותו, נוהגים. היה אדם אחד שקנה את זה במחיר גבוה מאוד, היה 20,000 שקל, זה היה אז הרבה כסף. נדיב לב, קנה את זה, כל נדרי זכה, ספר מעודר, מוכסף, השיר שיש לו, שנתן לו, כולם חזק וברוך, איזה קנייה טובה, התנדב. אשתו הייתה של בעזרת השם למעלה, אשתו הייתה בעזרת השם למעלה, גם בא, אנשים גם באו אליה, כולם, כולם אנשים. אשרייך, איזה בעל יש לך, אשרייך, קונה סכום כזה גדול, מתנדב, בעל נפלא ונדיב לב. היא שומעת, אמרה להם, גם אתם נדבר? אמרו להם, כן. אמרו להם, תראו, ככה אמרה להם, קמצן כמו בעלי לא ראיתי בעולם, קמצן כמו. הוא קמצן, אוף לחג לא קנה. מה? כן. מה קרה פה, למטה הוא מתנדב? פה רואים אותו אחרים. כשרואים אותו, אדם עושה מצווה, כשרואים אותו, המצווה השלמה, תעשה מצווה ויבזו אותך. נראה מה תגיד אחרי זה. פנחס? מה כתוב? השבטים ביזו אותו, נכון? אחרי שעשת פעולה. מה עשית? מי אתה? מי הסבא שלך? למה ביזו אותו? אם הם מכבדים אותו אחרי הפעולה, מה היינו אומרים? פנחס עשה בגלל שכיבדו אותו. כיבדו אותו. כיוון שכיבדו אותו עשה את הפעולה. בואו נראה שעושים מצווה לשם שמיים. ומצווה כזאת יש בכוחה להישאר לעולם. פנחס זה אליהו. איך כתוב? ונשאר חי לעולם. אליהו הנביא כתוב עליו פסוק. והשיב לב אבות על בנים. ולב בנים על אבותם, לפני שתגיע הגאולה השלמה, מי יבשר את הגאולה? אליהו הנביא יבשר את הגאולה, הוא יבשר את הגאולה, יכין אותנו. לא תבוא פתאום הגאולה, לא תבוא ככה בהפתעה, משיח לבוא פתאום, אין דבר כזה. כתוב בחז"ל, יעקב אבינו לקח ערבון מאליהו הנביא. מה הערבון שלקח ממנו? כתוב 5 פעמים בתנ"ך, יעקב עם וב מלא. וחמש פעמים כתוב אליהו, כתוב אליה, בלי וב. איפה הלך הוו? כמו חכמנו. יעקב לקח את האות וב, זה היסוד כנראה, זה שישי, לא הנביא. אמר לו, אליהו, אני לוקח ערבון, תן לי הבטחה שמשיח לא יגיע בהפתעה לעם ישראל. תבשר, תכין את בניי, אומר הנביא, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. אליה הנביא, לפני בוא השם הגדול והנורא, ואז מה יעשה אליה הנביא? והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זה אליהו הנביא יעשה את זה. אתם יודעים כתוב למה אליהו הנביא עשה את זה? למה? אליהו זה פנחס, פנחס הרי הצליח הרי להשיב, להשלים בין ישראל לאמש בשמיים. לא פשוט, אנחנו רואים בדור שלנו, יגיע אליהו הנביא, יבשר. איך הוא יגיד? המשיח בדרך, מי יאמין לו? הוא יגיע בשידורים, אליהו הנביא יגיד, רבותיי, אני אליהו הנביא, הוא נעים מאוד. הוא יגיד כמה דברים, יאמר, איראן תמחק במפה, כך יקרה. תקשורת העולמית אין לה שידורים, כל מה שיגיד זה יהיה, העולם תוך כמה דקות יחיל לראות פה אדם, אדם העולם העליון. ואז כתוב שצריך לבשר את הגאולה ותקונו מה שיהיה, יגיע להגיע. אמרו חכמנו, לא יהיה טיסות מחוץ לארץ, נכון? אין טיסות, גמרנו. אין טיסות באוויר, אין כלום. כולם מכינים למשיח שיבוא. שואל הנביא, איך יגיעו אנשים מחוץ לארץ לארץ? גמרנו, שם רצו לבוא, אה? כרטיס טיסה אין להם. הכל מקורקע. איך יגיעו לארץ? איך יבוא? אומר הנביא, כיונים אל ארובותיהם. מה יעשו? יעמדו שם כל אחד בטרמינל כנראה של המטוסים, היהודים, הנה אנחנו תפילין, טלית, תפילין יד וראש, ויעמדו ויטוסו כמו יהודים, כך כתוב. מי שתפילין שלו פסולות, ינחת באמצע כנראה. ככה זה יהיה. צריכים ככה יהיה. רק תפילין מהודרות וטליתות, ויטוסו כך כתוב, ויבואו לארץ ישראל. למה? להגיד לך, מה תפילין? זה יד וראש ויחד, תעשה מצווה לשם שם, הכל לשמו יתברך.
אם אדם עושה מצווה ואני רוצה, לא בשביל שיכבדו אותי, לא שיגידו לי שום דבר, אני רוצה דבר אחד לעשות רצונו יתברך, פנחס, זה אליהו הנביא. עד שני, תראו מה הצליח להגיע. אדם אחד, כמה אנשים איבדו את החיים הרוחניים שלהם, בגלל שמה יאמרו עליי, מה יגידו עליי. היה אחד מהראשים כאן, בארץ, במדינה, בזמנו, הוא ברו ואורי זוהר, היו באים פה ללמוד בבני ברק פעם בשבוע. היה כאן הרב חשין, רב גדול שהיה מגיע פה לבני ברק, פעם מי שזוכר, לפני 20 וכמה שנה. רב חשין היה מגיע, אדם גדול וצדיק. ושם התקרבו הרבה בעלי תשובה אליו. אורי זוהר התחיל להגיע אליו השיעורים פעם בשבוע. הוא ועוד אחד, מהראשים שהיה במדינה כאן. אורי זוהר נשאר. השני, מה קרה? אחד העיתונאים, גילה בטעות שהוא מגיע לשיעור תורה, או, אסון, פרסם, או, אותו אחד מגיע לשיעור תורה, מה, גילו אותי? פרש מהכל, לא המשיך הלאה. רגע אחד, אם זה אמת, אם אתה שומע פה דרך נכונה, מה אתה מתייחס לאחרים? האדם יכול לאבד עולם שלם, יכול לאבד עולם ומלואו. למה? כי הוא תלוי בחסדי אחרים. מה אחרים יגידו, מה אחרים יאמרו, מי זה אחרים? אם אדם יודע שזה הכיוון הנכון, זה הדרך הנכונה, זה בעולם רוצה, פנחס עמד בפני משה רבנו, שיש חילול השם, לא חולקים כבוד גם לרב, עד כדי כך. אם היה חושב עוד מחשבה קטנה, מה יאמרו, לא היה כלום. גמרנו. היינו מפסידים נצח. מפסידים נצח נצחים. כמה אנשים בחיים שלנו פה עובר לפניהם דברים, ועובר דברים, ועוד דברים, מתקרבים, שומעים. כמה אנשים רוצים להתחתן, חתן, והיא אישה יראת שמיים וטובה, ולמה אתה עוצר את ההסכמה שלך? לא, מה יגידו אחרים? מה יגידו אחרים? אתה מאבד עולם, לוקח בסוף חיים אחרים עם אישה שרחוקה ממושגים, מיהדות, מהשם ישמור. איזה בנים יש לך מאותה אישה? מה יאמרו אחרים? או שאישה לוקחת בעל, ירא שמיים. הבן שלי רוצה להתחתן עם בן ישיבה. לא, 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 מה יגידו אחרים? מה זה מה יגידו אחרים? אני שמח. אני צריך להרגיש שהוא עושה פעולות של עצמו, כשהם צריך להשתחרר, להשתחרר מהמבט, מהתלות באחרים, תלות בורא העולם. זה דרך. פעם איזה כומר גדול, כומר גדול היה בפרד, הוא פגש את הרב אייבשיץ, היה רבה של פרד, עוד שהיה קטן החכם, פקיח גדול. אמר לו, תגיד לי, יונתן, אמר לו אותו כומר, הלא כתוב בתורה שלכם אחרי רבים להטות, שיש לי רוב ומיעוט. מה הולכים אחרי רבים? בתשפט, בדין. הולכים אחרי הרוב. אבל לא נכון. אומר אותו כומר, רוב העולם נוצרי, נכון? רובם נוצרים, אתם הרי המיעוט. תבוא אלינו. תבוא אלינו אחרי רבים להטות. אומר לו, תראה, אמר לו אותו אדם. אומר, תראה, כשאני הולך, בא לזה עיר חדשה, עיר שלא מכיר אותה. אני שואל, איפה זה רחוב פלוני? ארבע אומרים לי, לך ימינה, שתיים, לך שמאל, אחרי הרוב. ארבע אמרו לי ימין, לך ימין, זה רבים. וכשאני מכיר את הבית שלי, איפה שאני גר, זה ההורים שלי, שכולם אמרו לי, זה גרים מצד שמאל, אני יודע שזה צד ימין. כשאין ספק, אין רבים להטות. מה זה להטות? תקף, מטה לכאן ולכאן, כשיש לי ספקות. כשאין לי ספק, מה זה רבים? אמר לו, אתם הגויים הנוצרים, אין לי ספק ביהדות שלי, אני יודע מה אני צריך. ספק גימטריה עמלק 240 בדיוק, זה ספק. כשאדם אין לו ספקות, מה זה רבים להטות? אדם שרואה מה תורה עושה, מה תורה יוצרת, אין רבים, יש בורא עולם. אתם לא יודע כמה הדבר הזה יסוד גדול בחיים שלנו, יסוד עצום. אל תאבד את הערכים שלך. אל תאבד עולם שלם בגלל
סיבות צדדיות. אתה עושה מעשים, אדם עובד מקום הלא נכון בגלל מה אמרו אחרים. אדם לומד מה אמרו אחרים. אדם מתלבש לבוש, לבוש קצי בחורף בימי אמרו אחרים. האדם השלם לא מסתכל על אחרים, מסתכל מה בעולם רוצה ממני. זה נקרא קו, זה נקרא דרך. בדרך כלל אדם מצליח להגיע לכל. אתם לא יודע כמה האמונה שאדם מסתכל לקדוש ברוך הוא בעולם, רק אתה. אני אגיד לכם דיבור, אמרתי בשבוע שעבר, וסיפרתי ברחובות, ואמרו לי עוד סיפור. פה סיפרתי אולי שבוע שעבר, מעשה שהיה בבני ברק, סיפרתי את זה כאן. זה כשבועיים. ילד בגיל 12 כמעט. טבע בבריכה. טבע. מה שהיה בפנים, תוך המים, כמה דקות, בלע מים, בלי הכרה, טבע. ובמקרה מישהו ראה אותו, קרא למצילים, הצילו אותו, הילד בלי הכרה. קחו אותו לשומר, לבית חולים. ויתרו את האמא שלו, והיא באה מיד משם. טיפול נמרץ. אסון היום ונורא. יוצאים הרופאים, לגבר תראי. הבן שלך, מצב סופני. תכיני עצמך לגרוע ביותר שיש. טוב. וגם אם הוא יחיה הבן שלך, גם הוא יחיה, תדעי לך דבר אחד. הבן שלך יישאר צמח. חמצן למוח לא יגיע לו. תתכונן, צמח זה בעיה. שמעה איזה צעקה, צעקות ככה, שחרדית. ריבונו של עולם. אני עוברת בלנית במקווה. אני עוברת במים. אני מתטהרת בנות ישראל במים. בני ילך במים. המים האלה אני עובד בקדושה בתארה. לא עבר רבע שעה. יש לי צעקה. מתחיל להקיא. הוציא את המים. תוך כמה זמן חזר לעצמו. הרופאים לא האמינו. נס רפואי. משהו נורא. אדיר. אמרו לי שהוא חזר וחזר לתלמוד תורה. הייתי אתמול ברחובות. סיפרתי את זה. בא אליי בן אדם, ולערב התרגשתי. החזרת אותי 20 שנה אחורה. תומה, מה קרה לי מקרה כזה? לא עם אשתי. אתה לא ילדה בת 6. דעת הבאה בבריכה, במים. אותו סיפור. והוציאו אותה ובלי הכרה הייתה. הוא אמר לי, כבוד הרב ישמע. הייתה בלי הכרה, אמרו לה רופאים, אותו דבר, צ'ר צמח. והוא אמר, שבאותו זמן הוא היה עובד בניין והוא עבד בית כנסת שם הבנו מקווה והוא עבד במקווה לבנות את המקווה בדיוק של המים והוא אומר גם כן הוא אמר שהזכות של המקווה יעמוד לבת שלו והוא אמר לי שתי מילים האלה לא עבר כמה זמן למחרת הבת התעוררה חזרה לעצמה בזכות שהוא בונה את המקווה לאחרים היום בנשואה, ברוך השם, ככה אמר לי, כבר נשואה, יש לדעדים. עכשיו, לא, מה זה? שאתה עושה מצווה לשם שמיים. לא לשם אחרים, לא מה יאמרו אחרים. אתה עושה את המצווה בשביל בורא עולם, אתה מתחבר אליו, אתה נדבק אליו. אדם עובר בבית שלו, אתה בחושך. תתחבר לחשמל. תחבר, תתקע. יש אנשים מתחברים, אין זרם, למה? תחבר ברחוק. תתקרב. אל תפחד. רוצים חשמל צריכים להתחבר. ואתם מדבקים בשם אלוהיכם. חיים כולכם היום. אדם שיפקח עיניים ויראה. מה? פעולה אחת לשם מה היא עושה. מה היא יוצרת? כשלושה שבועות יש בירושלים ישיבת כף החיים. יש לרב סופר. יש מכתב שהוא כתב אותו והתפרסם. הישיבה עצמה שמה, כף החיים של רב סופר, היא שולחת כאן בשבוע בחורים לכל מקומות כדי לחזק אותם, את האנשים, את הציבור ככה לדבר איתם על תפילין, על שבת זה אחד מהדברים שרוצים לקרב את העם ישראל כמה בחורים מהישיבה הגיעו לאחד עבוד בירושלים הוא איזה רכב מאוד מפואר רכב ככה מפואר, ככה מיוחד והיה אדם שם יושב ברכב באו אליו, דיברו איתו דיברו איתו, תשמע, איפה אתה גר
ככה שיחה בתחילה, ודיבר, דיבור, מה אתם עושים? אנחנו מהישיבה, דיברו, דיברו איתו ככה על הישיבה ועל, ועל תפילין, וכמה זה חשוב תפילין, אני יד וראש. הוא שומע אותה והוא רחוק מיהדות. לא ראו פה איזה משהו בסיס לדבר איתו. תמול, תמול כך, טוב, תרצה בהזדמנות, תבקר בישיבה. מישהו הולכים, תשמע, יש לך מכונית, נכון? אתה הרי מכונית יפה מאוד, צריך שמירה על המכונית שלך? מה, מה השמירה? צריך מאחור הפתק, אין עוד מלבדו. ככה סטיקר כזה, כן? אמר לי, מה זה היה זה? תשמע, זה בורא עולם, אין עוד מלבדו. זה אין בעולם כמוהו. שים את זה לכל הפעות מצווה. סתם. מודי שמירה, שמירו אותך עד הסוף. סתם הוא מאחור יפה, מאוד ברא, כך פתק יפה כחול, אין עוד מלבדו. כך טוב של הישיבה, ונפרדו ממנו. עד הבוקר, אחרי שחרית, הוא מגיע לישיבה. כולו סוער, איפה הרב? מה יש? מה יש? אמר, מה קרה? בוא נראה, אתה ראש ישיבה, כן. אתה אומר, שמע, אתמול בערב בא לבחורים שלך מהישיבה, דיברו איתי, כן? רכב שלי חדש, ושמירה לרכב, נו כן, ומה קרה? מה קרה? כעבור 3 שעות, נגנב הרכב, נגנב. גנבו אותו, אין עוד מלבדו. כבוד הרב, מה? שלח בחורים. אני נוסע כמה זמן, לא גנבו אותו. שמו לי את זה, נעלם. ותשמע מה לא הרב. אם העלים אותו זה בעיה. הרב מסתכל, בא לו מישהו כזה מכובד, מה יגיד לו? תשמע, תשב, נעשה לך מי שברח, מי שברח, מי שברח. אבל תראה, נתפל לך בישיבה, השם יעזור כשיחזור בחזר הרכב. איך יחזור? השם יעזור, אמר לו. רבותיי, בערב, בערב, מקבל טלפון, פרסימו את זה. תלו לי, תבוא דחוף, מה? תבוא למחסום ארז. מה קרה? תבוא. נמצא הרכב שלך בחזרה. הוא מגיע לשם, הוא רואה את הרכב שלו. עומד שם, בחנייה, מסודר. מה קרה? אמרו לו, תשמע נס שקרה לך. הגיע פה ערבי. לעבור את המחסום. תן מסמכים? הכל רשמי. מסמכים, רכב שלו, תמונה שלו, מספר מנוע, זייפנים סוג א' א'. זייפו את כל המסמכים. ואמרו, עמדנו, שאשר הוא שיעבור, זה שלו. שלו, מה זה? הוא גם נראה מכובד, גנב מכובד. מה יש? אומר, בדקנו פעמיים, הכל שלו. תעבור. אחד החיילים אומר, רגע אחד, רגע אחד. שוב מאחורה, אין עוד מלבדו. מה זה עושה פה? ערבים מהשטחים. מה אין עוד מלבדו עושה אצלו? זה בורח ממנו. אמרו, כנראה, יש פה משהו. תפסו אותו, בוא נה, חדר חקירות, ושם התחילו, כן, טיפלו בו, תגיד את האמת, יש לנו מידע, הודע ונשבר שזה גנוב. גנוב, גנבו אותו, הוא נשבר. שאלנו אותו, רגע אחד, למה שאלת את הפתק מאחורה? מה זה? הוא אומר, אמרו לי, הפתק הזה, הרבי אומר, מה זה אין עוד מלבדו? אין עוד כמו כזה רכב, אין עוד מלבדו. כזה רכב מיוחד יש. השארתי, פרסומת, אין עוד כזה רכב. אז זה פרסומת. הוא מדע לך, זה הציל אותך. אז הוא הגיע שם ולקח את הרכב, בא לשם בחזרה, ופרסם ברבים. זה התפרסם עכשיו. אדם עושה מצווה, אין עוד מלבדו. אתה חושב, תזוק ממצווה? גם אם לקחו לך את זה בינתיים, חכה, תראה מה ההפתעה שיש לך מסביב. לא נדבר על רכב, רבותיי. אלף ברכב אלף בסוסים. ואנחנו בשם השם צריכים דבר אחד. אנחנו אומרים בתהילים, ימלא השם כל משאלותיך. שואלים יהודי, מה אתה רוצה? מה אתה שואל? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה בעולם? זה רוצה 50 מיליון, אה? כמה אנשים חלמו על 50 מיליון? איזה חלומות. 50 שערי... 50 שערים היה. מזלות. כל המזלות שיש, מי לא חלם? שואלים יהודי, מה אתה רוצה? זה רוצה רכב, זה רוצה בית. אומר דוד המלך, מה יהודי רוצה? ימלא השם, שם השם שימלא, שם יה שימלא, ימלא השם, שם השם שימלא, כל משאלותיך. כל זה כל שבור עליו שכינתה בגלות, שתהיה שכינה בעדו, שתצא בחדרה מאותה גלות. ימי בין המצרים עכשיו, ימי אלה, ימי בין המצרים, לחרבה ירושלים, פרצו חומות ירושלים, בין המצרים. מה צריך אנחנו להתבונן ולראות? לכל הפחות לכוון מחדש שכינתו לציון, על שכינה, שכינה בגלות.
לא להתייחס דברים קטנים. רבותה, לא לרד לרמה קטנה, בפרט בבית, בין אדם לאשתו. מה? אל תתייחס לדברים קטנים. בשלה, לא מספיק מבושה, לא מספיק טעים האוכל, אין מלח. שים מלח, מה אתה צועק? שים מלח גבר, אין מלח, תשים. אחד, אישה אמרה לי, שחד, אני מכל סתם, כואב לי. מה עושה בעלה בשבת? שבת הבוקר. קח את החצילים. מסתכל אם זה מתוגל 100% של הצלים. מסתכל ובודק אותה. השטיות. האדם צריך לדעת להתרומם, רמה אחרת, לא לחפש דברים קטנים. הביצה מבושלת, האורז. לא בדיוק. מה אתה מבלבל את הראש שלך? מי שחי ברמה נכונה, חי ברמה גבוהה אחרת. אז אין. אין זה לקח לי, זה נתן לי. אין הוא לקח לי. אם זה שלך, זה שלך יהיה. תחיה ברמה. רבותיי, מי שמסתכל על הדברים האלה, לא רואה כלום. רואה את בורא עולם. עמוד התפלל, תפילה. יהודי אחד התפלל בישיבה, התפלל בישיבה. אחרי התפילה, גמר התפלל מנחה, בא אליו הרב. ברוך הבא, ברוך הבא, מה שלומך? אומר כבוד הרב, איך הייתה הנסיעה? אומר לו הרב, איך הייתה הנסיעה? איזה נסיעה? איך הייתה הנסיעה רחוקה? אומר לו, מה זה? בת 18, על מה חשבת? עכשיו נוסע בין הזמנים לחופש, לים, חוץ לארץ, קפריסין, לא? אתה עומד פה, איפה זה הראש שלך? מקום אחר. רבותיי, שהראש יהיה במקום, בתפילה, ברכת המזון, מה צריך. זה תפילין, ביראת שמיים. שהאדם יעשה מצווה, זה מרוחם הקדוש. שימו לב טוב, ואני חוזר את זה. שהייתה קנאה בשביל כבודי לבד, לא לאמצעות שום דבר זולתו. וזוהי מצווה שלמה, אשר יתרצה השם בה יותר מכל אשר יעשה האדם. יותר מכל אשר יעשה האדם, תעשה את המצווה, מה זה לשמע? לשם, שם השם, זה הכל. יהי רצון באמת, שנזכה נעשה רצונו, כרצונו. רצונו, כרצונו, לא כרצונו, כרצונו. עבדו בבשלם, נזכה לגאולה שלמה, בניין בית המקדש, שתה בעגלה בזמן קריב ונאמר אמן. היום היה פטירה של הצדיק הגדול, רבי ציון, אבא שאול עליו השלום. קדוש עליון, מלא בתורה, מלא בקדושה, ציון אבא שאול, קודש קודשים. סיפרו עליו שבליל פסח קבוע אצלו, היה בודק את החמץ בבית, בודק את החמץ בהרחבה, הוא, הרבה זמן, כל פינה, כל חור. הרב בן ציון, אבא שאול. ראש בית יוסף היה עליו השלום. אחרי שאתה גומר לבדוק, עד הבוקר היה יושב, עד הבוקר יושב, מה הוא עושה? לומד מסכת פסחים. וגומר אותה. בבוקר היה אחרי התפילה, סיום מסכת. גמר לבדוק, שם לומד. קדושה הייתה, קדושה. מלא בתורה היה, לא היה מקום בתורה שלו ידע שלד עליו על הכל. איזה צניעות, איזה ענבה הייתה לו, איזה קדושה. אני שמעתי מהבן שלו, הבן שלו, תראו איזה, שמעתי עוד מתלמיד שלי, עוד סיפור, היה גר בירושלים, תלמיד שלי. היה לו דירה של שתי חדרים, ככה איזה כוך. ונצא לעבור דירה אחרת. דירה יותר גדולה, משפחה גדולה, היה זה לא כבר. שם אותה שנה, שנה, את הדירה למכירה. מי שמגיע, לא קונה, מי שלא בא בכלל. אין קנייה. דירה פשוטה מאוד. הוא רוצה לעבור דירה אחרת. בא לרב, כבוד הרב, אני רוצה את הדירה שתימכר. אמר לו, כן, שתימכר יהיה רצון. מתי? אמר לו, היום. אמר לו, מתי? כבוד הרב, תימכר היום, אומר לו הרב. מה הבעיה? אמר לו, כבר שנה שלמה אנשים באים והולכים, תימכר היום. בא לאשתו, אמרתי, הרב מרתי מחר, הוא אומר, תכין לי דירה בצורה יפה, שמי שיבוא יקנה אותה. בקיצור, הוא אומר, בצהריים, שזה המפה, הלך לכולל, חזרה, חזר, אמר לו, היה פה זוג, אחד מבוגר, עשו כאן סיבוב, ואמרו שיבואו עוד פעם. בערב מגיעים הזוג הזה, זוג מבוגר, רואים את הדירה כמה דקות, באים לחתום על החוזה. רוצים את הדירה, מחיר מתאים להם. חתמו על החוזה, זכון דברים, האישה אומרת לו, תראה, אומרת לו, אני שקונה איזה חולצה או חצאית, קל לי שבועיים להחליט. אני קשה לי להחליט. דירה לבת שלי. איך החלטתי מהר? אני לא מבינה למה זה. הוא התחיל לצחוק. מה אתה צוחק? הוא אומר, תגיד את האמת. הרב שלי אמר לי, דירה תמכר היום. נמכרה היום. אמר הבן שלו, פעם הוא הוזמן, הרב בן ציון אבא שאול הוזמן, חנוכת הבית. תלמיד שלו, חנוכת הבית. תלמיד שלו כמו שבן 50 וכמה. למי חנוכת הבית? הבן של התלמיד שלו. בחור בן 27, הרב הגיע, הוא ובן שלו.
עשו לימוד, אחרי שהכל נגמר, רב יוצא, אז האישה המבוגרת, אישה מבוגרת, אשתו של התלמיד שלו, בת 55, יש, זה כבוד הרב. תראה, הכלה שלי, היא נשואה כמה שנים, והיא לא בהיריון. הרב תן לה ברכה שהיא התקלת ילד. הרב שמע את זה, עשה משמרך, עשה לה משמרך, לה. עשה לה שהיא תלת במירה. הוא בת 56. אמר לו, כבוד הרב, התכוונתי לכלה שלי. אמר, גם היא תלת. לא אומר, טעיתי. רבותיי, כעבור שנה, שתיהם יחד, באותו בית חולים, שתיהם בן זכר. והוא אומר, הרב הלך סנדק, גם פה וגם שם. סתם שאלה קטנה, לא מבין. אין טעות. מה זה, מי ש... אין טעות. אמר. למה? אדם שעובד הקדוש ברוך הוא בשלמות, בקדושה, ביראה, אין לנו מושג איך בשמיים זה פותח שערי שמיים. זה לא זמן, זה לא גיל. מעל הזמן, מעל הזמן. למה? אם אדם דבק בורא עולם, דבק בקדוש ברוך הוא, ואתם הדבקים בשם אלוהיכם, חיים כולכם. אמיר, רצון זכות להגיד עלינו. ועל כל ישראל נזכה לגאולה שלמה. אמן ואמן.